פרק ה' ועליך להשתדל ולרסן את חושיך ותנועות איבריך הגלויים לפי הסדר שאבאר. כלומר, מידת הפרישות שהיא דרגה גבוהה בעבודת השם היא מעבר לפורמליות, היא עבודה התנדבותית שנכנסת לתוך המסגרת של חסידות, היא לאלף את הגוף. נתוב בפסוק באיוב, אדם עיר פרא ייוולד, אומר רש"י במקום איוב פרק י"א, שאדם נולד כמו חמור בר. חמור בר, השם שלו זה פרא. מי שילך בשמורת הטבע על יד יוטבתה, יראה שם את החמורים האלה. וקוראים להם ככה כי הוא לא ניתן לאילוף. ככה באדם נולד. אדם ייוולד. אומר רש"י, אתה צריך לאלף את עצמך ולעשות מהחמור הזה אדם. אם כן, גם כאן יש סדר. יש מוקדם ומאוחר. לפי הסדר שאבאר לך. ראשית, תתחיל לרסן את לשונך ולבלום את שפתיך. ותפרוש מלדבר דברים בטלים במידה כזאת, עד שיותר קל בעיניך להניע אפילו את העיוור הכי כבד שבעבריך, מאשר להניע את לשונך. אפילו הרגל, העבר הכי גדול, כבד, יהיה לך יותר קל להזיז משת הלשון. כי מבין כל האיברים, הלשון היא העבר שחוטט הכי מהר. חטאיה הם רבים יותר מחטאים של כולם, של כל האיברים. ואנחנו נוסיף לא רק שהם רבים, הם חמורים לאין ארוך. כי הרי כולכם יודעים, לשון הרע שקולה כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בגלל קלותה ומהירות תומתה, ומפני שהיא יכולה לבצע את פעולתה בקלות, ויש לה את היכולת לעשות טוב או רע ללא אמצעי עזר. לא אמצעי עזר. גדול. בוא נגיד היד. היא לא יכולה לעשות לא טוב ולא רע בלי אמצעי עזר. אם יש לך תפילין, אתה יכול להניח תפילין עליה, אם לא. אם יש לך למי להרביץ, אתה יכול להרביץ. אבל אם אין לך, אתה לא, יש לך כסף ויש אני לפניך, אתה יכול לתת צדקה. אבל עכשיו, אם אני אנסה עכשיו לעשות עם היד מעשה טוב או רע, אני לא אצליח, לא טוב ולא רע. אני אסבב אותה מהבוקר עד הלילה, לא עשיתי לא טוב ולא רע. לעומת זאת, הפה, גם אם אין אף אחד, אתה יכול לבוא את האיסורים הכי חמורים בתורה. של כללות, של שבועות, שקר, מה לא, מה לא. מה לא. ואם יש לבניך בן אדם, שערה, חילות, חדום. כלומר, הלשון, אומר חובת הלבות, היא העבר הכי הכי מסוכן. אז לכן בוא נתחיל איתו. לפי גודל הסיכון, דחיפות הטיפול. העבר הזה יכול לעשות דברים איומים, איומים. ועוד בעיה, הוא עובד בקליק. בקליק, לא צריך מאמץ גדול. אם אני הולך, כל אחד מאיתנו הולך, אחד מתעייף אחרי 100 מטר, אחד אחרי קילומטר, כל אחד לפי הכוחות של הרגליים שלו. אבל תראו את הלשון, אנשים מדברים שעה ושעתיים ושמונה שעות ולא מתעייפים. לא מתעייפים. אף אחד לא אומר, שמע, הלשון שלי כבר עייפה. אין לנו מושג כזה, נכון? למה? למה? כי זה הכלי של הסדרה. הוא יש לו כוחות אינסופיים. אין אינסופיים. להחטיא באדם בעבירות. זה מה שהוא מסביר. קלותה, מהירות תנועתה, יכולה לצאת בקלות. בקיצור, הלשון היא מסוכנת לאדם. אין דוגמתה. עד כדי כך שאמר הכתוב, החיים והמוות ביד הלשון.
לא כתוב החיים והמוות ביד הרגל, ביד האוזן, אפילו לא העיניים. החיים והמוות, והמוות הכוונה בעולם הזה, בעולם הבא. אנשים עם הלשון שלהם יצרו להם אויבים שמחר הרגו אותם. אני לא מדבר דברים באוויר. מעשים ידועים. ומה כך וכך, מחר באו, חסלו אותו. תאמרת עליי, שמעתי עליך. כל הפושעים של העולם. ובעולם הבא אין מה לדבר. שהלשון יכולה בקליק אחד לקחת לו את כל העולם הבא שעובד עליו 60 שנה. קליק אחד. חזן נתנו דוגמאות. כתוב בגמרא שבת, הביא עם צילת ישרים פרק י' א', כל המנבל פיו, אפילו גזרו לו 70 שנה לטוב, קוראים לו את הגזר דין. וזה פסוק בירמיהו. על מה בחורי ישראל נופלים בחרב? על ניבול פה. ניבול פה. בשביל זה עשית רע אחת, דוחף את האנשים, דבר ניבול פה. ועם צורך או בלי צורך. אתם תשמעו. ובייחוד מי שזוכר בצבא, סתם. בלי קשר לכלום. ניבול פה, למה זה? ואצל גויים זה לא קיים, שתראו לך. לא קיים. עקרתי, בדקתי. כי זה הכל סתרח. הוא דוחף את הבן אדם לעשות, כי זה התפקיד שלו בעולם. אז לכן, מאחר ולשון היא עבר כל כך מסוכן, אנחנו חייבים לאלף אותו. ולאלף אפשר הכל. אבא שלי, זכרונו לברכה, היה אומר, אתה יכול ללמד דוב ללכת על שתי רגליים. זהו, הכל ניתן לאילוף. מי שהיה פעם באיזה קרקס ראה את זה. מאלפים. ואפילו דגים שבים אפשר לאלף. כלבי ים, אריות ים, אפילו לוויתן אני ראיתי מאולף. מה שאתה אמר לו, הוא עושה. מאולף. אז אתה צריך להתחיל את הלף. מה אני רוצה להגיע? קודם כל, לבלום מהירות. שלא תעבוד אינסטינקטיבית. הלשון עובדת בשליפה. אמר לי, אמרתי לו, ענה לי, תתתתתתתך. ואחרי זה כבר אתה נמצא בחרטות. אוי, חבל שאמרתי, חבל שלא אמרתי, וזה וכאן ושם. זה הפירוש על הלשון. הלשון גורמת לאדם צרות נוראיות. ואלף בית מסביר חובת הלוות, בגלל שאין לה נצרה. בשפה הצבאית נקרא אין לה נצרה. היא מתפוצצת מיד. לכן, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרע. ואנחנו מתפללים ב-18, נצור לשוני מרע. נצור, נצרה. נצור. שהפה יעבוד רק אחרי החלטה מוקדמת. פתגם עולמי של גויים אומר, לפני שאתה אומר משהו, תספור קודם עד 10. ואז תחליט אם להגיד את זה או לא להגיד את זה. זה פתגם מפורסם של אומות העולם. תחשוב לפני כן. יש תגובות בגוף שנקראות אינסטינקטים. אלה תגובות שלא עוברות את המוח בכלל, שלוקים ברעת זה לטובתנו כדי לשמור עלינו. משל למה הדבר דומה? שאף משהו מול הפנים שלך אוטומטית, אתה סוגר את האפאפים, ולפעמים גם מחבץ את הגבות כדי לשמור עליים. אם אף משהו מול עין, ואתה תתחיל לחשוב לסגור או לא לסגור, אתה יכול להתעבר. לכן יש פעולות בגוף שנקראות אינסטינקטים, שלוקים ברע את זה לטובתנו כדי להגן עלינו. כאן, בפה זה דבר דומה, זה לא אמיתי. אין אינסטינקט של דיבור. אבל היצר הרע רוצה ליצור אינסטינקט, תדבר בלי לחשוב. מיידית. מה שקוראים יורה מהמותן, מיד, בלי לחשוב, בלי כלום. זה אם כל חטאת. רבותיי, כל הסכסוכים של השלום בית נהיים מזה. 80% של הגירושים נהיים מזה. אני אומר לכם את זה לאחר בדיקה של עשרות שנים. הוא אמר לה, היא אמרה לא, הוא ענה לא, אין תלו, תדח, ואחרי זה כבר צריכים לעשות מכבי אש. האש בוערת. נו, אבל אם כל אחד היה חושב לפני זה, להגיד או לא להגיד, רוב הסכסוכים בין איש לאשתו, בין חבר לחבר, בין דיפלומט לדיפלומט, זהו. שלא תחשבו רק אנשים פשוטים. גם ראשי ממשלות, נשיאים, אני יודע מי. אם כי זה בצורה יותר מורסנת.
לכן קורא זה דיפלומט. חושבים לפני זה. כדי למנוע טעויות, הם כותבים לעצמם את הנאומים לפני זה, וכי יוצא בדבר. אבל ידועות תקריות דיפלומטיות שגרמו למלחמות. מלחמות בהיסטוריה. כי הוא אמר והוא אמר והוא ענה, והם גררו את עצמם למקום ללא מוצא. ובאדם לחברו, כולכם ראיתם, לא רק אני. אני גדלתי בבת ים, לא מקום של תורה ויראת שמיים. מקום של עבריינים. מה הייתי רואה? הוא אמר לו, תוך דקה קרבות, אגרופים. מה זה? ממש, דם. דם. למה הוא אמר לו? הוא אמר לו, ואתה אמרת עליי, אתה אמרת על אבא שלי. אבל אם האדם היה חושב, זה לא היה קורה. אז לכן, החינוך צריך להתחיל מכאן. נשתוק. איך עושים את זה, רבותיי? כמו שדיברנו פעמים רבות מספור, התכלית של כל התורה והמצוות זה לתקן את המידות. ככה בי רבינו חיים ויטל וכל הספרי מוסר. אז בואו תראו. איך אנחנו מתרגלים? כשאתה מגיל קטן, מגיל 3 ו-5 ו-6, הבן אדם מתרגל, עכשיו אתה מתפלל, אסור לדבר. טוק. אבל הוא שאל אותי מה נשמע, מה שאני לא... לא. אבל הוא כלל אותי. לא. תשמע, אבל אני חייב לדעת, אין, לא. אתה מתרגל, עכשיו אתה שותק. ולא חשוב מה מדגדג לך בבטן ומה מדגדג לך בלשון. ומה הוא כן אמר לך ולא אמר חשוב, אתה מתרגל לשתוק. 10 דקות, 5 שעה, 5 שעה. אסור. יש קטעים, ואתה לומד את זה בהתחלה, כאן מותר לשאול שלום, מה שלומך? כאן לשאול אסור, אבל אם הוא שאל אותך, מותר לענות. כל המשניות, כל ההלכות, כל שחור, בני הכבוד, בני העירה. כלומר, אתה לפני אפילו אומר שלום. רגע, סטופ, זה מתאים לפי סעיף ג' או לא מתאים לסעיף ג'? מה מתלמד הילד? מה מתרגל כל אחד מאיתנו על הבוקר? כמו שאדם יוצא בבוקר ברכב, דבר ראשון הוא צריך לבדוק אם הברקסים עובדים. הוא לוחץ על גז, פרק, לוחץ על הברקס, זהו. הברקס עובד, מוכן נבלע, אפשר לנסוע. אוי לו לאדם שיצא בבוקר ברכב ולא בדק את הבלמים. הוא מזמן את עצמו לאסון. אותו דבר גם כאן. אנחנו על הבוקר. מאמנים את הלשון. עכשיו את שותקת, עכשיו מדברת, עכשיו את אומרת ככה. רגע, עכשיו מגיע הזמן, אסור לענות בכלל. עכשיו 18, אפילו המלך שואל בשלמה, לא עונה לו. כלומר, כל מילה שאתה אומר, אתה מתרגל. וזה מתחיל ילד בגיל 3, 4, 5, 6, יחסית לאינטליגנציה שלו. וכן הלאה. רגע, עכשיו נטל את הידיים. אתה לא עונה כלום. עכשיו אתה צריך שאתה מוציא. מה זה אם לא תרגולת, רבותיי? מה זה אם לא תרגולת של שתיקה? וכך בכל אחת מהמצוות. כל אחת מהמצוות, מתרי"ג המצוות, ניתנה כדי לאלף את האדם. לא בשבילו, לא כי אם לא צריך שום מצוות. לא. איוב אומר, אם תזדק, מה תיתן לו? אתה עושה מצוות? לא. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, נתן להם תורה ומצוות. שנאמר השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידים. אז אנחנו נראה תקף. שזאת התרגולת לידיים, לרגליים, לבטן, להכל. להכל. נראה בהמשך. אינסטינקט, זה כן אינסטינקט. תראו, כל חיה הולכת, תופסת אוכל. זהו. זה רב באדם, אם לא היו מתים כולם. כל חיה מריחה, זה האוכל שלה. אבל גם את זה בן אדם צריך לרסן. רוב האנשים, אני מכיר אנשים כבר הוא בדיאטה 50 פעם. חיים מדיאטה לדיאטה. למה? כאן הוא מגיע לאירוע, לחתונה, עובר לת קונדיטוריה, והריח משגע אותו, והעיניים הורגות אותו, והוא אוכל. ואחרי זה פתאום הוא רואה על המשקל, וואי, עלה ב-5 קילו. שם הוא בצום שבועיים, מה? מה עושה התורה? רגע, יש לך אוכל? סליחה.
זה כשר, לא כשר, מי ההכשר, זה מוסר, לא מוסר, זה עורלה, זה לא עורלה. לפני שאתה מכניס משהו לפה, אתה עושה 70 בדיקות. אז למדת לא להיות כמו איזה חיה, או איזה חתיכה שאתה אוכלת. אתה בולם. או אם התרגלת, אז כבר אתה בנוי גם. כלומר, מערכת הריחות היא לא הבעל הבית שלך. הריח הוא לא הבעל הבית שלך. הצבעים היפים של ההוגה בקונדיטוריה שמציגים אותה בחלון ראווה, הם לא הבעל הבית שלך. השיח הוא לא הבית שלך. אז אם אתה מתלמד לבלום את הפה מלאכול דברים לא כשרים, או לא כל כך כשרים, אז אתה גם יכול לבלום מלאכול דברים שהם לא כל כך בריאים, ולא כל כך מועילים, ואולי גם קצת מזיקים. כי יש לך קונטרול. אבל אם אתה התרגלת, לא. זהו. ראית, אכלת. בדיוק כמו סוס וחתול. נו. אז מי יבלום אותך? כשהריח משגע אותך והעיניים הורגות אותך, בטח שלא. לכן אמרו חז"ל, רשעים מלאים חרטות כרימון. כל היום הוא מתחרט רק על מה שעשה לפני שעה ולפני יומיים. אבל התורה הקדושה נתנה לנו את הכלים. אומר חובת הלבבות, האדם צריך לעשות אימונים לפה. וכותב הגר"א באיגרת המפורסמת, שזה הדבר היחיד שהוא כתב מימיו, חוץ מזה לא כתב כתוב בכתב יד קודשו, האיגרת שהשאיר לאשתו לפני שנסע לארץ ישראל, והוא כותב, כל התכלית של ירידת הנשמה לגוף זה להתענות בדיבורים, לבלום את הפה. ומתי שבן אדם בולם את הפה, הדברים שהוא רוצה להגיד, זה יותר חשוב מ-50 צומות. ואמרו חז"ל, תולה ארץ על בלימה, פסוק, על מי העולם תלוי, תולה ארץ, על מי שבולם פיו בשעת מריבה. כלומר, החשק הכי גדול לענות, זה מתי שמישהו רב איתך, ואולי גם צוחק עליך, או יותר מזה גם מבזה ומחרף ומגדף אותך, אז זה שיא הדחף לענות. ומי שמצליח לבלום אז, עליו העולם עומד. כלומר, הכל זה תרגולת. תרגולת לבלום את הפה. וזה מציל את האדם מכל הדברים. אם כן, המידה של הפרושים, שהם מאמנים את עצמם לא להוציא שום מילה בפה, לפני שבדקו חיוני או לא חיוני. חשוב או לא חשוב. עד כדי כך שומר חובת הלבבות, יהיה יקר בעיניך להוציא מילה מהפה, כמו להוציא זהוב מהכיס. זהוב זה מטבע יקר, זהב. כמו תחשבן. ומה שאתה יכול להגיד בארבע מילים, אל תגיד בחמש. וככה ראינו אצל גדולי עולם. ממש. כמו שאומרים חז"ל, מילה בסלע. כל המילים שלהם דקדוק. לכן מצאינו אצל כל רבותינו, תנאים והמוראים, וגם חכמי דורנו, שתמיד התלמידים היינו מתווכחים. מה הרב התכוון? מה ראש ישיבה התכוון? הוא אמר ככה. מה הוא התכוון? כי ברור שיש איזו כוונה בדבר. להבדיל, אם אתם תשמעו איזה נאום של פוטין, של אובמה, לא משנה, אנשים ששולטים באימפריות, אחר כך כל הפרשנים התווכחו. מה הוא התכוון במשפט הזה? ברור לכולם שהוא לא שלף משפט, כי הוא כותב את זה. וברוב המקרים הוא לא הוא כותב את זה, זה היועצים. ברוב המקרים זה עובר סיור מוחות. לפני שהוא נותן איזה נאום, להגיד ככה או לא, ולזה קוראים לשון דיפלומטית. להבין מה הוא מתכוון. זאת אומרת, ברור לכולם שזה נעשה מתוך שיקול הדעת. ככה גם מסביר חובת הלבבות. אדם צריך להרגיל את עצמו שיהיה קשה לו להוציא מילה לפני שהיא עברה את שיקול הדעת. שיקול הדעת. כי המילה היא הדבר הכי יקר בעולם. תדעו לכם. אין לה רוורס. אין לה רוורס. אנחנו חיים בעולם שאנשים באים ומתנצלים. סליחה, באמת טעיתי, אמרתי, לא התכוונתי, לא משנה, האיש לאישה, האישה לאיש, לחבר, הכל. והשני גם אם אומר סלחתי.
אבל מה הוא מתכוון? מה שאתה חושב עליי, אני כבר יודע. כן צלחתי, לא צלחתי, כן נצלת, יצא לך. נמצא לך. אבל החכם עיניו בראשו, הוא לעולם לא יאמר דברים שהוא לא חשבן אותם, שהוא לא חישב אותם, שהוא לא שקר אותם. ובמשלי יש על זה פסוקים רבים מספור. והגרא בביאורו ביאר אותם בעומק הדברים, שאין כאן הזמן עכשיו להאריך. אבל אנחנו דיברנו כל הזמן ברמה אסטרטגית. ברור מאליו שברמה של איסור והיתר זה פי מיליון, כמו שדיברנו. לשון איך הרע אחד קטן, שהכל כגדי עבירות. על בנים, על בנת פנים של בית אדם. אומר התן הפרקי אבות, המלבים בני חבור ורבים. אף על פי שיש בידו תורה ומצוות, אין לו חלק למבה. רוצח לא כתוב שאין לו חלק למבה. רוצח יש לו חלק למבה. קבל את העונש. הוא אין לו. עם הלבנת פנים אחת, אתה יכול לסחוף את כל הקופה שעבדת עליה 60 שנה. נו. שליפה. אין לו חלק. דרוב האנשים לא חשבו, לא, סליחה, הם לא התחשבו. ואחר כך הם מתחרטים, אבל מה נעשה? הם חסלו את עצמם. אז חסלו את השני, זה כבר אין מה לדבר. אבל אתה חסלת את עצמך, אתה לא אידיוט, אתה לא טיפש, אתה לא זה. והוא אחר כך אומר, נכון, איזה אידיוט אני, איזה טיפש, איך עשיתי, איך הוצאתי כזאת מהמילה מפה. וזה לא משנה אם הוא מצטער בגלל. ואתה אומר, חברו, איזה... איך ביישת אותו ברבים, ממש, אני משתגע, אני אוכל את עצמי, אני... בין אם הוא עושה את זה בחמת, בין אדם למקום, איך הרסתי לעצמי את כל העולם הבא, את כל הנצח, את כל הכל, אדוני, זה היה. זה לא הפיך. אז איך תימנע מזה? רק אם תעבוד על הנקודה הזאת של חובת הלבבות. תשתדל ללכת בדרך האמת. תשתדל שהלשון תהיה עבד שלך, ולא אתה עבד שלה. שהלשון לא תזוז בלי פקודה. זו עבודה מאוד מאוד קשה, ואשרי מי שזוכה לה.